פרשת ציצית. יש לשאול למה נקבעה לומרה כל יום פרשה ראשונה, מובן קבלת עול מלכות שמיים, כלומר אמונה בשם. פרשה שנייה, מובן קבלת עול מצוות, אבל פה לא מובן. תשובה, כבר זאת שאלו חכמים ואמרו שיש בה חמישה דברים. א', ציצית, ב', יציאת מצרים, ארבע, עול מצוות, חמש, ארבע מינות, חמש, זנות. כלומר, אחרי שלמדנו את היסודות העליונים, קבלת עול מלכות שמיים, אמונה בשם, וקבלת עול מצוות, שאנחנו מוכנים לקיים את המצוות, אנחנו צריכים לקבל הדרכה איך להחזיק בזה כל יום. והדרכה הזאת מתחלקת לחמישה חלקים, כמו חמש דיברות על הלוח הזה, וחמש דיברות על הלוח הזה, וחמישה חמשי תורה, וחמישה חלקים מספר הכוזרי, וחמש אותיות של שם י' כ' ו' כ', כולל קוצו של י' שהוא בעיכובה, הוא כמו חמש נשמות, נפש רוח נשמה כירידה, הוא כמו חמש עולמות. אין סוף. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. הדבר הראשון הוא ציצית. אדם עסוק במשך היום במיליון דברים. הזמן שלו מתפורר. הזמן שלו, היום שלו, החיים שלו, הופכים לפירורים. כל רגע, כל פירור, דבר אחר. ולכן, צריך שתהיה מטרה אחת, מגמה אחת, שמגבשת את הכל. לא לשכוח, בשביל מה אנחנו חיים? מה מטרת החיים? וזה הציצית. אדם רואה כל הזמן עם הציצית, הוא זוכר מה הוא עושה פה בחיים. בכל דרכיך דאהו. כל מה שאתה עושה בחיים, דע את השם. בכל מעשיך יהיה שם שמיים. הרמב״ם, שמונה פרקים, פרק שישי, בכל דרכיך דאהו, כל מעשיך לשם שמיים. איך חכמים הצליחו לסכם את כל עבודת השם של אדם בחמש מילים, כל מעשיך יהיו לשם שמיים. זה לא ייתכן, זה לא יכול להיות, הוא אומר, זה לא יכול להיות, קיבלו את זה ברוח הקודש. זה הציצית שלנו. וזה מהותו של עם ישראל. לכן, כמו שלימדנו רבינו הרב סיודה, הציציות הם המדים שלנו. לא חייבים ללבוש כל הגוף מדים, אלא שמים ציצית. אמנם, לכן באמת המשנה ברורה, למה לא בחוץ? טוב, נו, גויים יהרגו אותנו.
אבל לכתחילה צריך בחוץ. אמנם יש פוסקים ספרדים שפסקו בפנים, אבל יש פוסקים ספרדים שפסקו בחוץ. מי למשל פוסק ספרדי בחוץ? רבי אברהם בן עזרא, שלא קראו לו עזרוביץ' אלא אבן עזרא, שהוא תמה, למה אני צריך תלית בתפילה? בתפילה אני לא צריך, אני עובד את השם. אני צריך תלית כל היום כדי לראות את הציצים. מי עוד ספרדי? השולחן ערוך הוא ספרדי. רבי יוסף קארו, ולא רבי יוסף קרובסקי. הוא אומר ציציות בחוץ. וכולו. גם פוסקים בימין. אבל אריזל אמר בפנים, תלית גדול אור מקיף, תלית קטן אור פנימי. אומר המגן אברהם, תלית קטן בפנים, אבל ציציות בחוץ. יש חבר'ה אוהבים ללבוש תלית קטן בחוץ. אולי חם להם, לא יודע מה. לא, תלית קטן על פי אריזל בפנים, לא על פי אריזל, אפשר גם בחוץ. הכי טוב בחוץ. עכשיו, הציציות הם על הכנפיים, הם בפינות. פינות. למה בפינות? כי זה כל המבחן. פינות החיים. בחיים, אדם עושה דברים גדולים, ולפעמים הוא עושה גם דברים קטנים, צדדיים, פינתיים. שם המבחן. אל תגיד, כמו שאומרים באנגלית, שדברים קטנים זה לא חשוב, פינאץ. יס, פינאס. בוטנים פינאץ. לא נכון. צריך בכל מהלך החיים לזכור מי אנחנו ואנחנו. בכל דרכיך דאהו והוא ישר אוחותיך. דרך המלך, דרך הרבים, תזיין מה? אוחות קטנים קטנים. גם באוחות הקטנים כל רגע אנחנו זוכרים מה אנו עושים בחיים. מה המטרה? כל מילה שאנחנו אומרים, כל אוכל שאנחנו אוכלים. דבר שרמב״ם, הלכות מזוזה, יש אנשים שחושבים שמזוזה היא קמיה. אז עוד מוסיפים קשקושים. א', הם פוסלים את המזוזה. ב', מזוזה ללא קמיה. זה מצוות השם. ומי שאומרים חז"ל הוא מביא מזוזה, ציצית, תפילין, לא במהרה הוא חוטא. והלא במהרה הוא חוטא מה ששומר עליו, הם המלאכים ששומרים עליו. אל תחשוב שבא מלאך, המלאך כבר פה שומר עליו. דבר שני, יציאת מצרים. יציאת מצרים זה יום הולדת. אדם, עם, הוא מה שהוא נולד. יש דברים שהוא קונה, תכונות נרכשות, ויש דברים, תכונות מולדות. הסגולה הישראלית היא תכונה מולדת. כמובן אפשר להתכחש, אבל זה הטבע שלנו. אז נולדנו. ולכן כל החגים, זכר ליציאת מצרים, קידוש זכר ליציאת מצרים, כל מטר זכר ליציאת מצרים. זכר, הכוונה, דבר חי. זה הכוונה לזכור.
משל הגויים, שכיחי אלוהים. אדוני הגוי, יש אלוהים? איזו שכחתי. כמובן, זה לא בחיים שלו. הוא שכח אם יש אלוהים. פה המפתח של הבית, אני שכחתי פה שמתי, שכחתי. אנחנו לא שכחים, זה נקרא זכר. זכר זה דבר פעיל, עושה. כמובן, גם אם לא זוכרים, זה לא נמחק. גם כשנמחק הקובץ, מומחים יודעים להוציא אותו. על מדי דוחרה, זכר, על מדי נוקבה. הזכר הוא פעיל, עושה, הנקבה, זה סמוי שמור בפנים. מתוך הנוקבה יש דוחרה. זכר. אז, זכר ישראל מצרים. ומה הטבע שלנו? מה הסגולה שלנו? מה התכונה המולדת שלנו? ידוע. חירות. חירות היינו. אנחנו עם חירותי, היחיד בעולם. כל העמים הם לא חירותיים. הם משועבדים ליצרים, לתהליכים, לשינויים. לאופנה, אופנה גשמית, אופנה רוחנית. הם לא בני חורין. ההיסטוריה שוחקת אותם, מעצבת אותם, מחלה אותם ומעלימה אותם. ואנחנו בני חורין. יש חירות לאומית ויש חירות רוחנית. גם וגם. סידור עולתריה שלו עשני עבד, יכול להיות אדם שהוא עבד, אבל בתוכו הוא בן חורין. יכול להיות אדם בן חורין, בעל מעמד חשוב, לפנים. הוא עבד ליצרים וכו'. שיר של שייקספיר, ליצן המלך. ניצן המלך, הוא מצחיק את המלך ואת המלכה ואת השרים ואת השרות וכולם מצחיק אותם, כולם צוחקים וכמובן גם צוחקים עליו כי הוא עושה כל מיני שטויות אבל הוא אדם מאוד רציני הוא פילוסוף הם צוחקים עליו בלב שלו הוא לא אג להם שהם עסוקים בשטויות כאלה מגיע הביתה מוריד כל הקשקושים, רציני, פילוסוף. אז יכול להיות אדם שכלפי חוץ, מעמד גבוה, בפנים, הוא שום דבר. אם כן, ידידנו יקר, הציצית מזכירים לך מה אתה עושה פה בעולם. מה אני עושה פה בעולם? עובד את השם. אבל על יסוד מה? מה זה לעבוד? יצאתי ממצרים. יצאת מן המצרים. אתה בן חורין. יש לך סגולה פנימית של חירות אלוקית. מתוך כך, ושמרתם את כל מצוותיי. ושכחתם את כל מצוות השם. ועשיתם אותם. הכל. לא אחד בוחר זה כן, זה לא, זה ישן, זה פרימיטיבי, זה פסה, ואפשר גם להוסיף חדש ולזרוק ישן. לא. כל מצוותיי, כל מצוות השם. הברץ למצווה קלה כבר חמורה. שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אתה לא יודע. מה, אני לא יודע ששבת זה יותר חשוב מחנוכה? אבל אולי יש צד של חנוכה יותר משבת. ואולי מי שמוסר נפשו על חנוכה מצד זה יותר משבת. רמב״ם, פירוש המשניות, כגון לדבר עברית. הוא אומר, מצווה שחושבים שהיא קלה, היא חמורה. עברי, דבר עברית. אל תגיד היי, ביי.
דרינקים, קלאץ', רלסים, אתה לא יכול לדבר עברית. כדכתיב, Hebrew man, speak Hebrew. זה כדי להסביר לאלה שלא יודעים. אין מצווה קלה, אין מצווה חמורה. הכל חמור. התינוק, אמא רוחצת אותו. נשאר פה, 2 מילימטר צואה. לא נכון. גם זה היא תנקה. כל פרט קטן. ומעשה רב, וסבתא שלי, שדודה שלי, ביתה של סבתא שלי, אמרה לה, מה זה הנקודה הקטנה הזאת? מילימטר. שום דבר גוניש. לא. זה לא היה וזה. לכי לרופא. שטויות. עשתה לה מוות, הלכה לרופא. אמר הרופא, שום דבר. אמרתי לה, שום דבר. סתם בזמן וזמן וכסף. לא. תלכי לפרופסור. מה, איפה אני מזה כסף? פרופסור. לדודה שלי חבר באוניברסיטה, לא זוכר, הדוד של הפרופסור, סידר לה, אמר הפרופסור, זה סרטן. בחיים שלי לא ראיתי סרטן כל כך קטן. ניתוח, 2 דקות. אמר, מה עושה בעלך? חשמלאי, אז אין לכם כסף. לא. תלכו הביתה. לא לזלזל גם בדבר הכי קטן. הפרט הכי קטן, כל המצוות. כיוון שיש לי ציצית, וסחרתם. וכיוון שיש לי יציאת מצרים, וכבר גם אמרנו שהציצית זה גם בפינות. אגב, יום אחד בא אליי סייר או פסל. הוא אמר לי שארצות הברית, לכבוד יום השנה של חירות ארצות הברית, ביקשו ממנו יצירה מיוחדת. הוא אמר להם, תראו, ארצות הברית זה מלבן. אני אשים ציציות. Oh, very interesting. ציציות. אתה מכיר את זה? אני מכיר, כי הרב מספר. אני מספר. אז בכל פינה, מן האדמה יוצא ציציות, מאבן רחבות, יאו, לתוך הים. בארבע פינות. כולל פינה שיש אינדיאנים שמאוד מתפעלים מזה, כי זה כזה מיוחד. טוב. שטויות, כמובן. ציציות זה שלנו. עכשיו, ולא תעתור אחרי לאברהם ואחרי עיניכם. אחרי לאברהם זה מינות, כפירה, עבודה זרה, כל מיני דברים. אל תהיה נאיבי. היצר הרע אורב. אם הבור ריק, אין בו מים, יש נחשים וקרבים. אם אין לך ציצית, יציאת מצרים וכל מצוותיי, אז הכפירה תוקפת אותך. אבל אל תטור אחרי לבבכם. מחשבות שיש לך בלב שהן לא נכונות, שהן לא אמונה, תדחה על הסף. אבל אתה מסוגל. כי יש לך ציצית, יציאת מצרים וכל המצוות. ובסוף, ואחרי עיניכם זנות, העיניים סרסורים. הוא רואה, חושק, חוטא. כתוב על אחד מהתנאים שפחד להיכשל בהסתכלות אסורה. לקח ברזל חם ועיוור את עצמו.
טוב, זה מדרגות מיוחדות. יש גם תלמידי חכמים הולכים בלי משקפיים כדי לא לראות. אני חושב שהרב אליהו לא ראה טוב, היה בלי משקפיים בכוונה כדי לא לראות דברים, נשים וזה. ולא תעתורו אחרי ואחריהם, הלב חום, האדם חומד, הוא רואה דברים. ויזהר, קושיה. חכמים אמרו, הלב חומד, העיניים רואות, והלב חומד. אז היה צריך להיות כתוב, ולא תעתורו אחרי עיניכם, ואחרי לבבכם. לא. העיניים רואות רק אם הלב פתוח. אבל מי יהיה להם אם הלב זך וטהור? זה לא מעניין אותו לראות. הוא לא רואה, הוא לא מסתכל, הוא לא שם לב לדברים האלה. אלא אם כן, הלב חומד. חומד כפירה, חומד זנות וכו'. לכן, חכמים קבעו, התורה קבעה, חמישה דברים אלה, ואז למען תזכרו ועשיתם. זה לא מספיק לזכור, צריך גם לעשות, ברור. את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם. זאת המטרה, להיות קדושים. מדרגה גבוהה. כלומר, אל תדאג. גם אם נכשלת ולא תתורו, כזה וכזה, אפשר לעשות תשובה ולהיות קדוש. אפשר למחוק את כל החטאים. אל תדאג, אל תלחץ. אפשר לתקן. זה, וכמובן, קדושים אלוהיכם, להיות לכם לאלוהים, אני השם אלוהיכם. עד כאן.